גדלתי במשפחה חרדית, אני עדיין בקשר מעולה עם המשפחה שלי, ואני קורא עיתונות חרדית, אני מעורב גר בשכונה חרדית, על התפר בין החרדים לבין הלא חרדים, מתפלל איתם ובעצם נמצא בהוויה שלהם. אני אנסה בחצי שעה הקרובה לעשות משהו קצת קשה, וזה לתאר קודם כל, מאיפה הם באו, ולמה היום בשיח השלום מאוד, מאוד קשה לגייס אותם לתוך שיח השלום. זה הנושא של ההרצאה, אבל אני רוצה שבמשך 10 שניות תסתכלו בשקט בתמונה הזו. בדרך כלל בהרצאות שלי אני שואל מה לומדים מהתמונה הזו. אז זו תמונה אופיינית של טיש. טיש הכוונה היא שהחסידים יושבים מסביב לרבי, הרבי הוא האדם שעומד פה בקצה, נמצא ממש בתחתית, הם עומדים כאילו מעליו, והוא מדבר דברי תורה, ובדרך כלל גם שרים. יש לי גם סרטונים על זה, אבל אין לנו זמן לעניין, אבל זה קהילה חרדית. במקרה אתם רואים את קהילת ויז'ניץ, היא קהילה ענקית, אחת הקהילות לא הכי גדולות בארץ, אבל קהילה מאוד משפיעה, ובדרך כלל החרדים מקובל להסתכל עליהם כחברה אחת, אבל זה קצת מטעה. תעבירי מצגת ונשאל את השאלה קודם כל, כשאנחנו מדברים על החרדים, מי זה חרדי? אם אתם תסתכלו בתמונות האלה, אתם תוכלו לראות חרדי ליטאי, זה הבחור שעומד עם החליפה והכובע, החליפה הבהירה והכובע. משמאלו אתם רואים חסיד, קבוצה הכי ימנית זה נחמנים, נחמנים הם כאילו חסידי ברסלב, אבל הם ממש לא אותה קבוצה, והכי שמאלי זה בעצם ספרדים שס, זאת אומרת, אתם רואים פה שסניקים, ואתם יכולים לראות שהם הכי דומים לליטאי. מה קורה פה? מי זה הקבוצה הזאת שאנחנו קוראים לה חרדים? אז חשוב להדגיש, כפתיחה לכל מה שאני אגיד לכם עוד מעט, שאין חרדים. זה פיקציה שיצרנו לעצמנו בראש. זה סביבה שתכף נדבר על, כן, על מאפיינים דומים, אבל הליטאי והחסיד הם לא אוכלים את האוכל אחד של השני. החסיד והליטאי הם לא התחתנו זה בזה בשום אופן, הם לא יאכלו את האוכל אחד של השני, יש להם כשרות נפרדת. יותר מזה, הכוונה לא אוכלים את האוכל אחד של השני, זה שלכל אחד יש כשרות בפני עצמה. כן? זאת אומרת, לליטאים יש כשרות שנקראת שארית ישראל, לחסידים יש כשרות של הרב לנדו, של חסידי בלז, כל מיני כאלה, שניהם פחות או יותר מקבלים את הכשרות של הבד"ץ העדה החרדית. גם כן לא תמיד, אבל הבד"ץ העדה החרדית הוא קצת מתאים לכולם. אלה שמשמאל הם ספרדים, הם בכלל לא מתחתנים, האשכנזים לא רוצים להתחתן איתם בכלל, והנחמנים זה אוף מוזר, זה חבר'ה מופרעים, הם בכלל איזה נטע זר, למרות שלפעמים נדמה לנו שהם חלק מהקבוצה החסידית. עכשיו אנחנו הסתכלנו פה על 4 קבוצות, תנו לי להפתיע אתכם, זה לא 4, בקרב החסידים והליטאים והספרדים וכולם, אנחנו מדברים על עשרות פלגים, שלכל אחד מהם יש השקפת עולם שונה, מנהגים שונים, לבוש מעט שונה, כמעט לא בעין מבחוץ קשה להבין את זה, אבל כשאני מסתובב אני יכול לדעת בדיוק
חסיד של מי הוא ומאיזה פלג ליטאי הוא מגיע. יש לזה הרבה קודים, הרבה קודים פנימיים, וזה עולם שלם שכדי להכיר אותו אנחנו צריכים הרבה מאוד זמן. אבל השאלה הראשונה שחשוב להבין אותה זה, ויולי תעביר, אם תוכלי להעביר לשקופית הבאה, מה זה החברה החרדית? איך היא נוצרה? מה קרה שם? מה שאתם רואים עכשיו זה האצטדיון בתמונה הזו, האצטדיון הכי גדול בארצות הברית. האצטדיון הזה התחיל באירוע שעשו החרדים, ויש פה רק חרדים, הכניסו שם קרוב ל-600 אלף איש, עם האנשים שהיו בחוץ על מסכים גדולים, וכולם עומדים לאיזה אירוע שקוראים לו סיום משס, לא נתעסק עכשיו עם האירוע הזה. אבל מה קרה לתנועה החרדית? איך היא נוצרה? ממתי יש חרדים? אם תשאלו חרדים ממתי יש חרדים, אז הוא יגיד ממתי שיש יהודים. כי הם רואים את עצמם כממשיכים את הדרך שהתחיל אותה אברהם אבינו, שהמשיכו אותה כל היהודים במשך כל הדורות. אם תשאלו אותם איך אברהם אבינו היה, הוא היה חרדי. אנחנו ממשיכים. מבחינה היסטורית זה לא כל כך מדויק. כי אם אנחנו נדבר על המאפיינים של החברה החרדית, כמאפיינים של סגירות, של ניתוק מהחברה מבחוץ, של זה לא תמיד אפיין את העולם היהודי, ואני רוצה לדבר על נקודת זמן אחת, לפני כ-250 שנה, 300 שנה, שבה החלה להיווצר החברה החרדית כפי שאנחנו מכירים אותה עכשיו, ומהנקודה הזו התחילה להתפלג להרבה מאוד כיוונים. תנועת ההשכלה הייתה תנועה שעשתה כאילו החלפת דיסקט, היא התחילה ללמוד את התנ"ך בצורה אחרת, היא התחילה לבדוק מדעית את העולם היהודי, והוא הושפעה מאוד ממתודולוגיות מדעיות. התנועה הזו היא אבי אבות החילון. הרי לא היה בשום מקום בעולם היהודי אופציה להיות אדם שהוא לא שומר מצוות. ופתאום תנועת ההשכלה הקימה את האפשרות, כן, פשוט לשמור מצוות רק חלקית, או לא לשמור בכלל מצוות. אנשים התחילו להיכנס לסטרס. תבינו, בישיבה המפוארת ביותר, בישיבה החרדית המפוארת ביותר, ישיבת וולוז'ין, 50% מהבחורים נהו אחרי תנועת ההשכלה, הם הפסיקו לקיים מצוות, אנחנו מכירים חלק מהם, ביאליק, ברדיצ'בסקי, אחד העם, כל אלה הם אנשים שנהו אחרי הציונות ונהו אחרי ההשכלה, ובעצם עזבו את העולם הדתי. העולם הדתי נכנס לעמדת התגוננות. בד בבד, עם תנועת ההשכלה, התחילו להתפתח תנועות ביניים, אני אקרא להם. זה התנועה הרפורמית, התנועה הקונסרבטיבית, שהמשיכה יותר מאוחר, התנועה הניאולוגית, אם יולי תוכלי להעביר מצגת, שקף. יש את בפולין היה את הבונדיסטים, בין שני מלחמות העולם, היה בארצות הברית את הרקונסטרוקטיבים, והיה סתם מתבוללים. ועכשיו איך אני מתמודד? הנוער גודל. למה שהוא לא ילך לאחרי אותם אנשים שהם יותר שוויוניים, הם יותר נאורים? הטכניקות היו שלושה. ההסתגרות, שזו הטכניקה שמוכרת לנו עד היום, אנחנו נהיה שונים. אנחנו נהיה שונים בלבוש, אנחנו נהיה שונים בהתנהגות שלנו, אנחנו לא נחדיר אלינו דעות זרות. אנחנו לא, אנחנו יותר ויותר ניקח את עצמנו פנימה. הדבר השני זה ארגון, וזה קשור כבר לנושא של השלום, שעוד מעט נגיע אליו, זה ארגון התיאולוגיה. אנחנו צריכים לבנות לעצמנו תיאולוגיה, הכוונה היא הסבר למה אלוהים עשה את הדברים האלו. מה הוא רוצה מאיתנו? ומה ההשלכות של זה כלפי ההתנהגות שלנו? זה ארגון התיאולוגיה.
הדבר השלישי זה גיבוש אידיאולוגיה של אנחנו, אתם המשכילים, אתם אומרים שאתם משכילים, תראו, אנחנו הרבה יותר חכמים. אנחנו קהילה של לומדים. קהילות הלומדים התגבשו בשני שלבים. שלב ראשון, זה היה כנגד תנועת ההשכלה. זאת אומרת, אם אתם חכמים, אנחנו, ואנשים יש להם תשוקה אינטלקטואלית, גם לנו יש תשוקה אינטלקטואלית, הנה, אנחנו מצליחים ליצור למדנות ברמה מאוד גבוהה. עכשיו, מי שמכיר את העולם של הלמדנות, בעיקר את עולם הלמדנות הליטאית, הוא מגלה שזה עולם עם לוגיקה מבריקה. זה מעט מאוד אנשים מסוגלים להגיע לרמות החשיבה שהם הגיעו בתלמוד, בהלכה. זה רעיונות מאוד מאוד, עד כדי כך שפוסקי ההלכה, המקבילות של הפתווה בעולם המוסלמי למשל, הם נחשבו דרגה מאוד נמוכה. הם היו, הדרגה הגבוהה זה הלמדן שיושב כל הזמן בישיבה, ומשקיע את כל כולו בלימוד התורה. זה שלב אחד. שלב שני, שהוא נעשה פה יותר בארץ, כשבן גוריון נתן את האישור לפתור כמה מאות לומדי תורה, שזה היום נהפך לעשרות אלפים, הרבה מאוד הלכו לישיבות בשביל ללמוד, כדי לא להתגייס. הגיוס לצבא בעיני החרדים היה משהו פסול, אנחנו תכף נגיע לזה, זה גם כן קשור לנושא שלנו, אבל הם אומרים בואו נסתגר, ניכנס פנימה, כי הצבא הוא דבר מאוד מאוד משפיע. עכשיו אתם צריכים להבין שהם צודקים בזה, כי הצבא הוא דבר שהוא משפיע על הבן אדם. כשאנחנו באים ומתעסקים עם המנטליות של הצבא, מנטליות שהיא מזוגנית, ומנטליות שהיא מנטליות אלימה כי זה צבא, זה אלים. זה לא מתאים, זה לא מתאים הדבר הזה. אנחנו האנשים החכמים, האינטלקטואלים, אלה שמחזיקים את העם היהודי בגלל התורה. אצל החרדים זה האידיאל, כולם לומדים תורה. אם אתה פחות מוצלח, אז תלך תעבוד במשהו. המצב הנוכחי היום זה שרוב החרדים עובדים, בניגוד לתדמית שכולם יושבים ולומדים, אז הם רובם עובדים. אבל האידיאולוגיה זה שכולם ישבו וילמדו. אנחנו צריכים להבין שחלק מהחרדים, לא כולם, כי שוב, מדובר בהרבה מאוד קבוצות, חלק מהחרדים מתייחסים אל העולם החילוני באומור, בביטול, באיזה משהו שהוא אנקדוטה חולפת על פני ההיסטוריה, הם עוד מעט כל החילונים האלה ייעלמו מהעולם, ולא יהיה יותר את התקלה ההיסטורית הזאת שקוראים לה אנשים יהודים שלא שומרים מצוות, זה קטע היסטורי מוזר, בואו קצת נצחק על זה ונשרוד הלאה. החרדים קראו לעצמם חרדים כי למרות ההומור הם היו מאוד מבוהלים. זה היה, צריכים להבין את זה. הם חרדים. חרד, הכוונה היא אדם שמאוד מאוד מבוהל. נמשיך ונתחיל להבין את היחס של החרדים לציונות, לעולם הציוני. היחס של החרדים לציונות הוא לא אחיד. ראשית, אנחנו צריכים להבין שהציונות היא מבוססת על חבר'ה שהגיעו מתנועת ההשכלה ומהחילונים ומכל מיני קבוצות מהסוג הזה. וזה אומר, בואו ניזהר מהם. כי אם הציונים, החילונים, מקימים את המדינה, אז היא לא תהיה דתית. ולכן אנחנו, קודם כל, לא נשתף איתם פעולה, נשאר סגורים בקהילות שלנו, והדבר הזה, בסופו של דבר, המיט חורבן מטורף על העולם החרדי. כשאני אומר לכם חורבן מטורף, זה כמעט הכחדה מוחלטת של העולם החרדי. כי כולם נשארו באירופה, תחשבו על פולין, תחשבו על רוסיה, תחשבו על כל אוקראינה, כל המקומות האלה שהם היו מלאים בחרדים, החרדים נעלמו. חסידויות כמו גור, צאנז וכדומה, שהכילו אלפי חסידים, לאחר השואה הם נשארו עם שניים שלושה חסידים,
והתחילו לשקם את עצמם מחדש. והם שיקמו את עצמם בעקשנות מטורפת. הם בנו ישיבות מאפס, בישיבות של שניים, שלושה תלמידים, ואז נוצרו כמה עמדות ביחס לציונות. אנחנו רואים פה ארבעה, אני רק אדבר, אני אדבר עליהם במהירות, על הארבעה האלו. למעלה מצד שמאל אתם רואים את רבי יואל מסתמר. רבי יואל מסתמר הוא טען שהציונות זה אירוע של השטן. זאת אומרת, הציונות זה משהו שהוא סתני מאוד, הוא בא, זה כוחות הרוע כנגד כוחות הטוב. ולכן אנחנו צריכים להחרים עד היום חסידי סתמר וכל מי שהולך בעקבות חסידי סתמר, כמו רבר הלך, כמו נטורי קרתא, כמו כל אלו, הם לא לוקחים כסף מהמדינה, לא ביטוח לאומי, לא לחינוך, הם לא משתמשים בפינוי הזבל שעל ידי עיריית ירושלים, כי זה עיריית ירושלים הציונית, הם מנתקים כל קשר עם המדינה, שום דבר הם לא מוכנים לקבל מהמדינה, אפילו לא פרוטה אחת, הכל זה מבוסס על, על... והם משתפים פעולה בדרך כלל עם איראן, יש הרבה מאוד חסידי סתמר שהם מזדהים מאוד עם איראן, ומזדהים עם הרעיונות של התנועה הפלסטינית, ברמה יותר קיצונית שלה, זאת אומרת חמאס וכדומה, חלק מהם טוענים שאבו מאזן הוא בוגד ברעיון הפלסטיני, וחלק מזדהים איתו. האדם שאתם רואים אותו למעלה מצד ימין זה הרב שך. הרב שך גם כן טען באופן עקרוני, שאין לשתף פעולה עם העולם הציוני בכל מה שקשור לערכים, אבל כן אפשר לקבל ממנו כסף ולשתף איתו פעולה. לא מדובר בשוליים, סתמר זה לא שוליים קיצוניים וסהרוריים, כי בארצות הברית הם חזקים מאוד, גם אלו שמשתפים פעולה עם איראן, כן. בארצות הברית זה קבוצה מאוד גדולה, בארץ זה לשוליים. כי בארץ הם קבוצה של איזה מספר מסוים קטן של, של משפחות בירושלים. אבל בארצות הברית סתמר זה מעצמה, זה גם מעצמה כלכלית אדירה, שיש לה השפעה אפילו על הממשל. לגבי הרב שך, הרב שך הוא כן הסכים לשיתוף פעולה עם המדינה, אבל שיתוף פעולה פרגמטי. זאת אומרת, אתם לא תפריעו לי, אני לא יפריע לכם. הרב שך היה עקרונית דוגל מאוד בעולם בעולם ההסתגרות, אני רוצה להסתגר, אני חושב שלהסתגר זה דבר חשוב, אבל אני רוצה להיות יחד עם העולם החילוני מתוך הפרדה. אני חוזר עוד פעם. הרב שך, ותכף נגיע לזה, הוא מאוד תמך בשמאל הישראלי. אני חוזר עוד פעם, הוא לא תמך באידיאולוגיה הפלסטינית, אלא הוא תמך בשמאל הישראלי, לא פעם ולא פעמיים, לא מתוך תמיכה רעיונית, ממש לא מתוך תמיכה רעיונית, וחייבים להבין את זה, אלא מתוך תפיסה פרגמטית. תכף נגיע לזה. מי שאתם רואים מצד שמאל למטה זה הרבי מלובביץ', הרבי מחבד, החבדניקים. החבדניקים במקורם הם גם כן אנטי-ציוניים, הם נגד התנועה הציונית, אבל הם ימניים מאוד. בניגוד הרב שך שהוא איש שמאל במהות שלו, זאת אומרת הוא טוען שצריך להחזיר שטחים ולהגיע לפשרה עם הפלסטינים, כי זה ימנע שפיכות דמים, כן? השפיכות דמים זה משהו מאוד מרכזי בעולם היהודי, אסור להרוג, אסור להרוג לא יהודים, לא גויים, לא אף אחד, העולם צריך להיות בלי הרג, ולכן בואו נגיע לזה, אנחנו חלשים, אנחנו מסכנים, ארצות הברית לא תתנהג איתנו כראוי, אם אנחנו לא נעשה שלום, אנחנו צריכים להתנהג יפה עם אומות העולם. הגישה של הרבי מלובביץ' היא הייתה נכון, שפיכות דמים זה הדבר הכי נורא, אבל אם אנחנו נוותר על שטחים, אז יהיה יותר שפיכות דמים. זאת אומרת, ככל שאנחנו יותר נוותר, ויותר ננסה להגיע לפשרה ולשלום, תגבר שפיכות הדמים. מה כן הייתה החזון הגדול שלו? החזון הגדול שלו היה שישראל תשלוט מהירדן ועד הים, אבל צריך לתת לאותם אזרחים שהם לא יהודים, צריך לחיות איתם בשלום תחת שלטון ישראלי.
ופה אנחנו מגיעים לעוד מישהו מאוד מעניין, וזה העולם החרדי הספרדי, הרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף, בחלק מהפעמים, הוא מאוד תמך ברעיון הלאומי, ובחלק מן הפעמים הוא תמך ברעיון של לאומי, אני מתכוון לאומנות, לא לאומיות, אלא לאומנות, הוא מאוד, העולם, הוא דווקא לא כל כך אהב את הדיבורים על שוויון לאזרחים הערבים וכדומה, מצד שני, הוא טען שצריכים, שמותר להחזיר שטחים, שבשעת פיקוח נפש, זאת אומרת, אם אתה צריך להציל את הנפש, מותר לך להחזיר שטחים. וזה, אתם רואים פה ארבעה דמויות, כל אחת כיוון שונה. הרב שח לא הסתדר עם הרבי מלובביץ', שאתם תבינו, אלו היו אנשים שעוינים זה את זה בצורה בלתי רגילה. הרב שח טען שהחסידי חב"ד זה קאט שמזכירה את העולם היהודי, זה לא יהודים. חסידי סאטמר היו מוכנים להתעמת פיזית עם חסידי חב"ד, אם היה אפשר, דיברנו על שפיכות דמים, אין להם בעיה לבצע שפיכות דמים בחסידי חב"ד, היום כבר לא, אבל באותה תקופה שהיה את המחלוקת בוודאי. העולם המתון יותר זה העולם הספרדי, שהוא, כן, הוא מודאג מהחילון, הוא מודאג מכל הדברים האלה. העולם הספרדי הוא עולם שהוא יותר, עדות המזרח בכלל, הם היו יותר קרובים לניסיון של פשרה עם העולם הספרדי, אבל, עם העולם הערבי, אבל צריכים להבין דבר אחד. מבחינת הלאומיות שלהם, הם מאוד שורשיים. זאת אומרת, הפרוגרס, העולם הפרוגרסיבי, העולם הפתוח, הוא מאוד מכביד על תפיסת העולם המזרחי. אם אנחנו נסכם את הגישות של החרדים ביחס לציונות, זה, יש התנגדות מטאפיזית, פה אתם רואים את התמונות, אלה האנשים, אין מעבר לציונים, האנשים שתומכים במגמה הפלסטינית, אלה אנשים מהארץ, אבל הם מיעוט שבמיעוט, בארצות הברית הם כמות מאוד גדולה, אלה המתנגדים המטאפיזיים. יש פה איזה מלחמת בני האור בבני החושך. בני האור, אנחנו. בני החושך זה הציונים. ההתנגדות הפרקטית זה מה שמאפיין יותר את הליטאים, חלק מחצרות החסידים, וקבלה פונקציונלית פרגמטית, גם כן חלק מסוים מהליטאים וחלק מהחסידים, באים ואומרים, אוקיי, בוא ננסה להסתדר איתם, בוודאי שעדות המזרח, החרדים של עדות המזרח, הם אומרים, יש פה את הציונים, בואו ננסה כמה שאפשר להסתדר איתם ולחיות איתם בשלום. אבל מה זה אומר ביחס לעולם של היחס לסוגיה של שלום, יחס לשיח השלום? שיח השלום הישראלי, אני מחלק אותו מבחינת נקודת המבט של החרדים, הם אומרים שיש פה שני סוגי שיח. זה, אין שיח שלום ישראלי, יש שני סוגים של שיח. הראשון, ערך. השלום זה ערך. ערך גדול מאוד, ולכן צריכים לעשות שלום. הגישה השנייה, שאנחנו קוראים לה גישה את השלום הביטחוניסטית, היא אומרת לו, אנחנו לא רוצים שום שותפות עם העולם הערבי, אנחנו גם לא רוצים שותפות עם הערבים, אנחנו במהות אירופאים, אנחנו אשכנזים כאלו וכדומה. אני שוב פעם, אני מתאר את זה מנקודת המבט החרדית, אבל למה אני רוצה לעשות פשרה טריטוריאלית, או אני רוצה להגיע לשלום? כי זה הצורך שלי, אני לא, פשוט לא רוצה, אין לי כוח למלחמות, אין לי עצבים למלחמות, זה לא ערך גדול, זה רק הצורך שלי, לחיות יותר בשלום ושלא יתפוצצו לי מחבלים. החרדים זיהו שיש פה שני סוגי שיח, ולכן הם עברו, אני הבאתי פה את השיח, קטעים מהדברים שאמר הרב שח ואמר הרבי מלובביץ', כדי שתראו איך שניהם מתייחסים לאותה בעיה, אבל מכיוונים שונים. זה מאוד מעניין, משום הסיפור של הרבי מלובביץ' זה פיקוח נפש, והסיפור של הרב שח זה פיקוח נפש, ורואים פשוט איך הם שניהם מתייחסים לאותו דבר מנקודות מבט שונות. אז אם אנחנו נסתכל על העולם של השלום, של השיח הערכי, השיח הערכי הוא מאוד רע
לחרדים. אני אומר לכם שוב פעם, הוא רע להם, אנחנו, כי אם אתה מדבר איתי על השלום כערך, לנו יש את הערכים שלנו. יש לנו ערכים שלנו. אתה מכניס פה עוד אידיאולוגיות, עזוב, אני מפחד מאידיאולוגיות נוספות. ולכן כל האנשים שהם מאוחזים בתפיסות מיסטיות, ואתם תראו אותם שהם יותר נוטים לצד הלאומתי לשיח השלום. לעומת זאת, יש את האנשים שאומרים, אתה צריך לעשות שלום פונקציונלי. הפונקציונליות זה השלום הכי בסיסי שאני יכול לדבר עליו. אנחנו קוראים לזה שיח השלום הביטחוניסטי, ושם החרדים יכולים להשתלב, יכולים להיכנס, כי גם הם מדברים על פיקוח נפש. הם לא מדברים על שותפות אמת, שותפות של אחוות עמים. להפך, אחוות עמים מפחידה אותם. הם לא אוהבים את הרעיון של אחוות עמים. יש פה פונקציה של נוח לי לחיות מתוך שלום, אז אני מוכן להיכנס לשיח הזה. אבל שימו לב שלאף אחד מתחומי השיח האלה, החברה הישראלית לא הכניסה אותם, כי אף אחד לא הבין על מה הם מדברים. כולם ראו את החרדים כאיזה מין משהו סגור שקל לסנוע אותם, כי אנחנו לא מבינים מי הם, הם גם לבושים אחרת, הם מדברים אחרת, הם נראים אחרת, וחברה הישראלית צנעה אותם כי הם באמת נראו מוזרים, שונים, ואז התחילו להגיד הם גוזלים לנו את הכסף, הם מוצצים אותנו, הם לא מתגייסים לצבא, הם לא, כל מיני דברים מהסוג הזה, כשזה מה מה שלפעמים קורה גם עכשיו. אבל אני רוצה לומר שיש גם שותפות נוספת, וזה שותפות של אינטרסים. השותפות של האינטרסים היא צריכה להיות משהו מאוד צנוע. אנחנו, וזה כבר עמדה שלי, אני כבר פחות מתאר מציאות, אלא יותר מתאר את החלומות שלי. החלומות שלי הם מדברים על שותפות של צניעות, על שותפות אינטרסים. זה בואו קודם כל נראה מה הצרכים של כל אחד מאיתנו, נראה מה הצרכים של כל אחד מאיתנו, לא של החרדים והחילונים. בואו נראה מה הצרכים המשותפים של החרדים, הפלסטינים, הדרוזים, בדואים, חילונים, דתיים לאומיים. בואו נבדוק עכשיו מה האינטרס שלנו בין הירדן לים. איך אנחנו רוצים בסופו של דבר לחיות? הסיפור של התקציבים הוא גם כן יצא קצת, זה חלק משיח השנאה. כי כשאתה בודק כמה תקציבים החרדים מקבלים, אתה מאוד משוכנע שמקבלים הרבה. בגדול אני לא חושב שהם מקבלים הרבה יותר לא יודע, מכל הירה בדרום. כן? זה פחות או יותר התקציבים. הם כן נראים רק כי הם סוחטים את התקציבים האלה. את המעט שהם מקבלים הם סוחטים בכוח, ולכן זה נראה מאוד מאוד רע. זה ויכוחים פוליטיים, נכנס פה לכל מיני דברים, אבל השותפות שלנו היא צריכה להיות על הבסיס של הצרכים. לכל אחד מאיתנו יש צרכים, יש רצונות, יש חלומות. איך נגשים כולנו את החלומות שלנו מבלי לדרוך על כשבו זמנית אנחנו מאפשרים גם לחלום של מישהו אחר להתקיים. זה צריך להיות השיח עם החרדים. אני טוען שיש לנו פה אתגר מאוד גדול, כי אחד מכל חמישה אזרחים במדינת ישראל הוא חרדי, ואחד מכל חמישה אזרחים במדינת ישראל הוא ערבי. זה נתון שאנחנו צריכים לחשוב עליו טוב טוב, ולכן אנחנו חייבים לאמץ איזשהו שיח איתם, להכיר אותם יותר לעומק, להכיר את החן ואת היופי שבתוך הקהילה הזו, לבקש מהם לנסות להכיר את העולם החילוני, את העולם הערבי, ולנהל איתם שיח של אינטרסים וצרכים.